שלום, שמי שלום בן גל, מנכ"ל המכללה האקדמית בווינגייט. CEO קריאטיב קידמה אותנו בצורה די משמעותית לעומת החברות האחרות שעבדנו איתן בנושא של קידום אתרים, קידום בגוגל, דברים אלו קידמו את המכללה בנושא של הרישום של המשתלמים והסטודנטים בצורה די מרשימה בשנה הזאת. אנחנו עובדים עם CEO קריאטיב במהלך השנה כשנה, במיוחד בעידן של התחרות הפרועה בנושא של לימודים אקדמיים ולימודים השתלמויות. אנחנו מקבלים שירות מעולה וצמוד, ואנחנו מרוצים מהעבודה עם CEO קריאטיב, ואני יכול להשוות את זה עם חברות שעבדנו עד היום במהלך השנים. זאת החברה המובילה מבחינתנו לאור התוצאות המוכחות בשטח. לפחות ב4-5 שנים האחרונות הנושא האינטרנטי הפך לכלי חשוב, והפרסומים וההשקעה של התקציבים הפכו להשקעה אינטרנטית ולא בעיתונות. הפרסומים שאנחנו מבצעים, כמו שבגוגל שהחברה מסייעת לנו בנושא של הקידום האתרים שאנחנו בעצם מופיעים בכל הפרמטרים במקומות הראשונים, זה דברים שמוכחים בעד עצמם. נקודה נוספת שאני יכול להדגיש זה השירות האישי שנותנים קריאטיב. כל טלפון שאנחנו רוצים העברות, אז מיד מגיעים לפה ונותנים הסברים על מנת לקדם את היעדים של רישום סטודנטים ומשתלמים במכללה. אני עובד עם ליאור כחן, שהוא מנכ"ל CEO קריאטיב, שהוא נותן לנו מענה לכל השאלות, מסייע לנו בכל מיני בעיות שהן מתעוררות. אנחנו גאים בחברה הזאת ואנחנו מרוצים, ואני מקווה שתמשיכו ככה.